טוב, אז ההרצאה נקראת Trust the Process. מי שעוקב קצת אחרי ה-MBA בטח יכיר את האמרה הזאת, אם לא זה לא משנה. אפשר לדון בזה בהפסקה אחר כך. והיא תדבר על אחת השפות שעליי באופן אישי הכי אהובה בזמן האחרון, ואפילו קצת החזירה לי את הניצות של התכנות, כי זה משהו שהיה בירידה בזמן האחרון. השפה נקראת Trust. והיא בעצם שפה שהתחילה בתור סיסטם פרוגרמינג, והיום היא כבר מכסה כמעט כל תחום. היא מתמקדת בבטיחות של הקוד, ובמיוחד קוד שהוא קונקרנט, אנחנו נדבר על זה בהמשך. היא נמצאת ברמה, גם מבחינת ביצועים וגם ברמת תחביר, אפשר להגיד קצת, כמו C ו-C++, אבל דואגת שיהיה לנו הרבה יותר קשה לראות לעצמנו ברגל. אם אתם רוצים שאלות, כמו שרם אמר, חופשי, אין בעיה. במשך שנים היא נבחרה השפה הכי אהובה, כבר הפסקתי לספור, אבל בערך מ-2016 כל שנה, היא נבחרת בתור השפה הכי אהובה בסקרים שעושים, ובין השפות הכי מהירות בבנצ'מרק של Tech Empower, מי שמכיר על בנצ'מרקים שמשווים לביצועים של תשתיות וויב ובשפות שונות, בדרך כלל פייתון זה בשליש התחתון בתחום הזה, רס נמצאת בתחום העליון שם. קצת על ההיסטוריה של השפה, התחילה על ידי גריידון הור ממוזילה, ומוזילה גם תמכה בו בפיתוח של זה, הוכרזה ב-2010. ב-2012 התחיל פרויקט במוזילה בשם סרוו. בערך בתקופה הזאת מוזילה היה להם הרבה באגים כדי לספק ביצועים יותר טובים בעיבוד של ה-CSS, ברנדרינג של הקנבאס של הדפדפן וכן הלאה. ובאופן טבעי הולכים לפרדים, והדבר הציג כל כך הרבה בעיות הבטחה וקריסות, שפשוט היה קשה להם מאוד לצאת מזה ב-C++ בדרך שזה היה מיושם שם. אז מאחר והייתה להם שפה שמתמקדת בפתיחות, הם אמרו בואו ננסה אותה. התחיל פרויקט סרוו, היום רואים תוצאות שלו בפיירפוקס, תוצאות בפיירפוקס לפי דעתי. והיתרון של זה נתן, השפה לא התפתחה באוויר באופן אקדמי. בעצם זה היה כל הזמן לולב ומשוב בין הפרויקט של סרוו לראסט. סרוו אמורים, חסר לנו פיצ'ר כזה, ראסט דיינים, איך אפשר הדרך הכי טובה ליישם את זה, וכן הלאה. וזה נע בלולה עד שב-2015 הוכרזה גרסה 1.0, שבעצם נתנה API יציב, ונקראת גם 2015. ב-2018 יצאה גרסה חדשה, דרך עבודה קצת יותר נוחה עם מודולים, תחביר יותר טוב. מה שיפה פה להבדיל מפייתון 2 ו-3, זה שאין בעיה להרבב הקומפיילר של 2018, קוד של 2015 ו-2018, התאימות קדימה עובדת, וזה מתקמפל יופי. מה שדיברנו באינטרו, ב-2020 מוזילה כיסחה חלק גדול מהעובדים שלה, 250 נדמה לי, וביניהם גם החבר'ה בצוות של ראסט, ומה שהוביל להקמה של הראסט פאונדיישן, והוא דוחף את השפה ואת כל מה שסביבה עד היום. אחד הדברים שאני הכי אוהב בראסט זה הטולינג שלה, הלוואי שהיה לנו כזה ברמה כזאת בפייתון. אין garbage collection שם, בעצם אנחנו נדבר על זה בהמשך למה ולא צריך אותו. היא שפה שהיא די high level, אם אתם רגילים לכתוב פייתון, רובי, הרבה דברים נראו די טבעיים. אבל יש לה zero cost abstraction, כל השוגר הסינתטי, כל הדברים האלה נעלמים בזמן הריצה, מקבלים קוד מאוד אופטימייזד, וכמו שקומפיילרים יודעים לעשות. אני אוהב את הטיפול שלה בשגיאות, פאטרן מאצ'ינג, מי שעוקב אחרי הבלגן שהיה עם הפאטרן מאצ' של פייתון 3.10, עם הפאק, הם די לקחו את זה מראסט, ואת השגיאות שהקומפיילר שלהם נותן, אני אראה דוגמה בהמשך. מה שאני לא אוהב זה שלוקח הקומפיילר יחסית איתי, וללמוד את השפה בהתחלה זה לא משהו פשוט, זה לא משהו שאפשר לעשות ביום יומיים בשבוע. מה
קרגו זה הכלי המרכזי בראסט, הוא מנהל החבילות, גם להוריד, גם ליצור חבילות, להעלות אותן. בואו נראה רגע את קרצדות היו, אני אראה לכם. קרצדות.io זה בעצם הפייפיי של ראסט, כל החבילות עולות לשם, בינאריים, זה גדל בקצב מטורף, כל הזמן הכמות של החבילות, הכמות של ההועדות. חוץ מניהול החבילות זה גם כלי הבנייה, אם אתם עובדים ב-C++ עושים כל הכלים, הבלגנים של מייק, נינג'ה, סימייק, כל הדברים האלה. קרגו עושה את זה עבורכם, הוא גם הכלי לחילול התיעוד, הכלי לעשות טסטים, הכלי לעשות בנצ'מרקים, הכל מ-entry point אחד. ובדומה לגיט ניתן להרחיב אותו במרחבות שונות ומשונות, הקישור של האקסטנסיבל מוביל המון רחבות ידועות ופופולריות לכלי הזה, אחד מהם זה קליפי שנותן ליטינג ברמה ממש גבוהה, השם אני לא הכי אוהב, יש בו, יש ממנו קצת סיוטים, אבל בסדר. קרגו אודיט שבודק את התלויות ומתריע על בעיות אבטחה. קרגו FMT שבעצם מפרמט את הקוד לפי סטייל גייד אחד, כולם משתמשים בו. בואו נראה קצת איך השפה נראית. אז קרגו אינית פרוג'קט מן, בעצם יתחיל לנו פרויקט חדש, בינארי, כולל הגיט איגנור, כולל כל מה שצריך, כולל מיין והלו וורד בסיסי, קרגו רן מריץ את זה. אם הפרויקט שלנו הוא ספרייה, אז קרגו אינית דש דשליב. וכמובן, אפשר לעשות גם פרויקט עם ליב אחד והרבה בינארים באותו פרויקט, נעבור על זה כאן. זה דוגמה להלו וורד. זה מה שמקבלים שעושים קרגו אינית לבינארי. FN הגדרה של פונקציה, MEN זה נקודת הכניסה, סימן הקריאה בראסט זה בעצם מעיד שזה מקרו, הפרינטלן ופרינט וכל הדברים בראסט הם מקרואים. אתה יכול להסביר קצת על מקרואים? כי אני לא יודע מה זה. מקרו זה בעצם, אני חושב על זה כמו טמפלט שנפתח בזמן הקומפייל. אוקיי? כי פרינטלן פה הוא בעצם יודע לעשות כמו אפשר לשים פלייסהולדרים פה, ואז פרינטלן בעצם עושה ולידציה שיש אותה כמות של, שמעבירים אותה כמות משתנים לכמות של הפלייסהולדרים שיש. זה ממש נפתח פה לפונקציה שתתקמפל וזה יהיה אינליין פונקשן שיתקמפל ו... הבנתי, אז כאילו המטרה שזה אופטימיזציה, כן? זה לא אופטימיזציה, זה כתיבה יותר נוחה פשוט. אבל מה יותר נוח בזה? כאילו, למה זה לא סתם פונקציה? הקוד יותר קרי, היי, הקוד פשוט יותר קרי. גם וגם, שוב, זה דוגמה פשוטה, כן? פריטלן יודע לעשות הרבה דברים. פלייסהולדרים, כמו שיש לך בפייתון, סוגרים מסולסלות, כן? אז צריך לעשות ולידציה והכל, וזה כדי שהכל מתבצע, כדי שהכל מתבצע בהתאם למה שיש ב... למה שמוגדר בסטרינג. אני אתן לך דוגמה פה, זה יכול להיות משהו כזה. איך להגדיל את הפונט? אני עם משקפיים, אני בסדר. אבל מאיר, אני חושב שעדיין לא ענית לשאלה של רם, של למה זה מקרו ולא פונקציה? מה היתרון בזה? קודם כל זה גם נהיה אינליין, כמובן שגם פונקציה יכולה להיות אינליין. תגדיל קצת, כי לא רואים. עוד? לא, סבבה. אוקיי. אחת הסיבות העיקריות בזה גם דרך אגב זה שבראסט אין ורדיאק ארגיומנטס כמו סטאר ארגס בפייתון לדוגמה, אוקיי?
אז פה זה ממש מתחלף בקוד שמקבל, פה לדוגמה אמורה להתקבל, עכשיו יש לי פה החזרה, בוא נעשה פה. אז פה אפשר לראות שגיאות לדוגמה, שכמות של הפרמטרים לא מתאימים. ובגלל שאין ורדיאק ארגומנט שרוצים להעביר, או כמה ארגומנטים עשו את זה מהקוד. הבנתי. כן. למקרו עם ברסט יש כוח מאוד חזק, זו רק דוגמה מאוד פשוטה למקרו, אבל הם יכולים לעשות דברים ברמה של דקורטורים בפייתון עושים. יש כמה סוגים של מקרו, אני לא אכנס לזה, זה תחום לא הכי פשוט, אבל פה זה היכרות. סבבה. אני יכול לתת לעוד דוגמה למקרו של וקטור, כדי שיהיה פשוט. אז זה בעצם גורם לווקטור, כמו ליסט בפייתון, שהתחליף שזה היה לעשות ואז לעשות פוש A נקודה פוש 1, A נקודה פוש 2, A נקודה פוש 3, דוגמה. אז העליון אקוויוולנטי לזה, כי הבנתי. צריך לעשות כתובים. וכן הלאה, כן? אז כמו שראיתם, איך שהקלטתי שם, משתמשים מצהירים בהם על ידי let. רסט יודע לעשות טייפ אינפרנס, להניח מהטיפוס מה המשתנה אמור להיות. במקרה של X זה יהיה U-Size, שזה I-Size, שזה בעצם ברוחב הסיביות הטבעי של מערכת ההפעלה, 32 ביט במערכת 62 ביט, 64 ביט במערכת 64 ביט. אם רוצים דברים אחרים, כמו בשורה 3, אפשר לציין ספציפית את הטיפוס, ולהדפיס אותו. מה שכן ברס שונה זה שמשתנים הם בברירת מחדל עם יוטבול, אי אפשר לשנות אותם. אם רוצים, תשימו לב לדוגמה של השגיאה פה. זה פשוט תענוג. מה שם בעברית למשתנה שאי אפשר לשנות אותו? משתנה שאי אפשר לשנות אותו? משתנה השינוי הוא בשם. כן, אה? אבל זה גם מגליד ככה, variable זה כאילו כמו very. נכון. מה, סליחה? גם מגליד זה ככה, variable זה כמו very. נכון, נכון. immutable variable. צריך לקרוא לזה invariable. אז רעיון טוב, אלא אימצתי. אז שימו לב גם להודעת השגיאה של הקומפיילר, הוא פשוט מראה ממש איפה השגיאות, הרבה פעמים הוא נותן גם המלצות לתיקון, כמו שאתם רואים כאן, make this byte immutable. זה נראה מדהים. הרבה שיהיה לנו שגיאות כאלה, הרבה פעמים אבל שהסטאק ממש במיוחד באסינק מתחיל להסתבך, אז יכול לזרוק לך הרבה זווה, אבל ברמה כזאת שגיאות כאלה, זה פשוט תענוג. ואז כמובן רואים את ההמלצה שלו, את התגדיר על המשתנה בתור מיוטבול, זה מה שאנחנו עושים כאן בשורה 2, ושורה 3 זה גם עוד תחביר מעניין, כי מה שאנחנו רואים פה זה בלוקים, בלוקים, אם יש בהם expression, לא statement, משהו שלא מסתיים בנקודה פסיק, הם מחזירים אותו, אז במקרה הזה עם x קטן מ-3, x יהיה 0, אחרת הוא יהיה x פוס 1, וכמו שאנחנו רואים פה 4 לא קטן מ-3, ולהדפיס 5. דרך אגב, הקישורים פה זה לרס פגראונד, אפשר ללחוץ עליהם ולהריץ אותם.
כשנשתף את המצגת, אז אפשר יהיה... הבעלות על משתנים והשאלה שלהם זה קונספט מאוד בסיסי ברסט, וזה מה שנותן בעצם לרסט את הבטיחות שלה ואת את חוסר הצורך בניהול זיכרון ידני. בעצם כל משתנה שמוגדר ברסט, רסט יודע מה הלייפטיים שלו, וכשהוא יוצא מהסקופ הוא יודע שהוא צריך לשחרר אותו, אלא אם מישהו אחר לבא אותו. זה קונספט שהמון מתחילים ברס נורא נאבקים איתו. אני אראה כמה דוגמאות פה ותשאלו חופשי, כי זה באמת חשוב להבין. אז פה זה יישום די פשוט. אנחנו קוראים אנחנו יוצרים משתנה מסוג סטרינג, מכרוזות ברס הן ה-UTF-8, שחייבות להיות valid UTF-8, למחרוזות שהן לא ולד, יש טיפוסים אחרים כמו או SSTR או דברים כאלה. אז פה בעצם אנחנו מקצים מקום בהיפ, אוקיי, של מחרוזת שמכילה מאיר, קוראים לגריט מיים, והמשתנה הזה פשוט משוחרר. איפה הוא משוחרר מי יגיד? כתבתי, אבל זה לא חוכמה. למה בהיפ אבל? למה בהיפ? הייתי יכול לשים את זה לא string from, ואז זה היה על הסטאק. יש לך שליטה מלאה איפה כל דבר מוקצה. אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, כי זה קצת מעבר גם לקהל היד, אבל יש לך שליטה ממש מלאה. אוקיי? וכמו שכתבתי פה, בעצם רסט יודע שאחרי שהוא עשה את הפרינטלן, הוא משחרר את הזיכרון שהוקצה למחרוזת הזאת. זה בכוונה גם הקצאתי את זה על ההיפ, כדי לראות את השחרור, אוקיי? כאילו, הדבר שאתה מראה נראה ממש דומה ל-GC, כאילו מה? פשוט רואה ש... זה הקטע שאין פה GC, זה בזמן קומפייל, רסט יודע. איך רסט יודע את זה בעצם? כשהגדרנו את המשתנה ניים פה, מיין, הסקופ של מיין הוא הבעלים של מיין, אוקיי? ברגע שקראתי לגריט מיין, גריט מקבל את האונרשיפ על מיין, אוקיי? ואז כשמיין יוצא מהסקופ, בזמן הקומפייל כבר יודעים שצריך לשחרר אותו, אין פה garbage collection בזמן ריצה, אין פה GC שמסמן דברים, אין פה reference counting לדבר הזה. שזה אומר שאני לא יכול לקרוא לגריט פעמיים? זו נקודה יפה, נגיע לה תכף, אוקיי? אז זה הדבר שחשוב. זה מאוד חשוב להבין את הקונספט האלה בעצם. זה כמו ספר, בקטע הזה. ברגע שקראנו לגריט עם ניים, גריט מקבל את הבעלות על ניים. ואז כשגריט מסתיים, גם הזיכרון שמוקצה לניים משוחרר. מי שמכיר בסי וזה לעשות מלוק וכל השטויות וזה, זה בעצם פותר את כל הדברים האלה. הדבר הזה הוא הבסיס לכל הבטיחות של רסט גם, אנחנו נגיע לזה תכף. אז לגבי השאלה שלך, מיקי, זה בדיוק מה שאנחנו רואים. בדוגמה הזאת אנחנו קראנו לגריט ניים, אנחנו מנסים להשתמש בו אחרי שקראנו לו, הקומפיילר לא ייתן לנו. וזאת בדיוק השגיאה. value borrowed here after move. ברגע שקראנו לגריט עם מיין, גריט קיבל את הבעלות שלו, מיין כבר אין לו שום זכאות למשתנה הזה. וזה דברים בדוגמה שאנחנו רואים בפרידים, שכמה דברים ניגשים לאותו זיכרון, או כל מיני דברים כאלה, בעצם נמנע בצורה מלאה בצורה הזאת. שאלות על זה, זה קונספט פשוט מאוד חשוב של הספר. כן, התאפקתי. אז כאילו, אם היית רוצה, כאילו בוא נגיד שהפונקציית מיין הזאת, היית באמת רוצה לכתוב אותה שהיא תעבוד. היית צריך להעביר לגריט מין עותק של ניים, להגיד, זה עותק שעכשיו הוא של גריט ולי יש... זה בדיוק השקף הבא. ואז יש קונספט של בורו,
שאנחנו בעצם משאילים את הספר למישהו אחר. בשפות אחרות, מכירים את זה מ-C++, כמו references, זה קצת יותר, זה קונספט כמו references, אבל קצת יותר חזק, ואז בעצם, שאנחנו קוראים לגריט עם borrow של name, כן? אז בעצם גריט מקבל בעלות זמנית על name, בגלל שזה borrow, ברגע שגריט מסתיים, הבעלות חוזרת ל-name, name ישתמש ב-name, ואז name ישוחרר כי name יסתיים. דרך אגב, אם אתה מסתכל בסורס קוד של ה-C Python, המונחים האלה של owned reference ו-borrowed reference נופיעים שם הרבה מאוד גם כן. נכון, נכון. בסדר, רמזון, עליך על השאלה? כן, תודה. אוקיי. אבל אחד הבאגים לדוגמה שיכול להיות, בואו, זה מה קורה אם name היה משחרר לנו, אם גריט היה משחרר לנו את name פתאום, זה באגים שקורים הרבה ב-C++, המון פרצות הבטחה זה בגלל use after free או double free, כל הדברים האלה. שימו לב שבצורה הזאת גריט לא יכול לשנות את name, זה לא התקמפל, למה? You borrowed? יש רעיון למה גריט לא יכול לשנות את name? הוא לא מיוטבל. סליחה? הוא לא מיוטבל. בדיוק. אז כמו שיש לנו borrow, יש לנו mutable borrow. אוקיי? אם בדוגמה הזאת, עד גריטין היה מנסה לשנות את name, הוא התפוצץ, וזה בדיוק מה שקומפיילר אומר לנו. אני לא יכול לקחת אותו בתור mutable, כי הוא רפרנס. borrow רגיל הוא read only, לפונקציה אין שום אפשרות לשנות אותו. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים פה בשגיאה. שימו לב שהוא גם מצביע בדיוק איפה השגיאה, זה פשוט טענו. מי שמכיר אלם, זה קיבל הרבה השראה מאלם. ואז אנחנו בעצם, בעד גריטינג, החותמת אומרת שהוא מיוטבל, וגם שאנחנו מעבירים לו, אנחנו מצהירים שהוא מיוטבל. אחד היתרונות הגדולים של זה, זה מספיק שאנחנו מסתכלים על החתימה של הפונקציה, ואנחנו יודעים שהיא הולכת לעשות משהו מהדבר הזה. סליחה? שאלה כמה באמת אנשים משתמשים בזה, או שהם פשוט אומרים טוב, נעשה את הכל מיוטבול ונפסיק להריג את הקומפיילר? אם תעשה מיוטבול ולא תשנה, הקומפיילר יזרוק לך וורנינגים. הוא יודע שיצרת מיוטבול ואתה לא משנה כלום בדבר הזה, למה עשית את זה? וואו, זה מטורף, זה מדהים. הוא פשוט יודע, הוא עושה כל כך הרבה הירויסטיקות לפני שהוא מתחיל בכלל להעביר לקומפייל, והדבר הזה שאני יודע מראש מחתימה של פונקציה מה הולכת לעשות איתה, זה דבר מדהים. ובגלל שרסט יודע שהוא הולך דרך אגב לשנות את הדבר הזה, אז לאד גריטינג בצורה רגילה אי אפשר היה לקרוא בתוך פרד. אוקיי? כי אז הקומפיילר אומר, רגע, הרבה יכולים לשנות, בתוך פרדים הוא אומר, רגע, הרבה יכולים לשנות את זה. אני לא מרשה לך לעשות את זה. ופה באה הבטיחות של השפה, כי יכול להיות שניים לדוגמה יאפס את עד גריטינג לדוגמה יאפס את ניים, ומישהו אחר ניגש לניים באינדקס 5, זה מתפוצץ. הוא ניגש לזיכרון שהוא לא אמור בעצם. הזיכרון הזה שוחרר. אוקיי, ואז במגל כזה, אם רוצים להשתמש בזה בתוך פרד, אז כן עוטפים את זה במיוטקס וכל הדברים. יש גם קונספטים של ARC, רפרנס קאונטינג אם ממש רוצים, כל הדברים מטורפים. אבל זה הדבר הבסיסי שמבטיח את הבטיחות של השפה. אז למה צריך שיירד פוינטר ורפרנס קאונטינג? סליחה? אז למה כן צריך את השיירד פוינטר שיש לי? מיוטבול או רגיל? אני לא יודע, אני ראיתי, סתם הסתכלתי על איזה טורל וחצי, ראיתי שיש שם כן שיירד פוינטר כזה. כאן? אמרנו, בורו הוא כמו רפרנס. לא, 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 ראיתי ממש שיירד PTR כזה. שיירד PTR ברסט? כן, אתה אמרת על רפרנס קאונטר. לא, אני הייתי משתמש ב-ARC או מיוטקס או דברים כאלה. לא, לא בשביל זה, אני... טוב, לא עקרוני.
אוקיי? אז בעצם בצורה הזאת, כדי להבטיח את הבטיחות, ושלא יהיו הרבה מפרצות ההבטחה שיש לנו היום בשפות שהן מקומפלות, רסט בעצם בגדול מרשה או מולטיפל רידרס או סינגל ריידר, או סינגל רייטר למשתנה. וככה בעצם מבטיחים את הבטיחות של הקוד. אי אפשר גם רידר וגם רייטר בו זמנית לאותו משתנה. טוב, זה קצת... יש פה עוד שאלות באזור הזה, או ש... זה קונספט מאוד בסיסי, ואחד הדברים הראשונים, זה נקרא Fighting with the Borrowed Checker, זה אחד הדברים שכשמתחילים ברסט נאבקים בו הכי הרבה. אבל מהניסיון שלי, אחרי כמה שבועות, משהו פשוט תופס קליק, ואז בעצם אני התחלתי לחשוב גם על הפלואו של הדאטה בתוך הקוד בצורה אחרת. ולא סתם לזרוק רפרנסס ולהוות אותם איפה שרוצים. יש לזה יתרונות, אבל ההתחלה של זה נורא קשה. עוד שאלות? דרך אגב, זה דבר חשוב מאוד פה, כי אם עושים insert לסטרינג, כן? גם בכל השפות זה יכול להוביל לאלוקציה חדשה. כי הרי סטרינג מוקצה לו מקום מסוים בראש, מראש, והוא גדל בהתאם. ואם עשית אלוקציה חדשה, הרפרנס לסטרינג הקודם, הפוינטר בעצם כבר לא ישים. בגלל זה נורא חשוב. אני יכול להמשיך? כן. חשבתי שכולם מתו, זה פחד. טוב, אז ככה נראית הגדרה של פונקציה. נכון שטייפ הנוטציה של פייתון נורא מזכיר את זה? שתי הגדרות פה בעצם בזהות, ודומה גם לרובי, expression בסוף, ולא statement, בלי נקודה פסיק זה return, וזה אידיום נורא נפוץ ברסט, בדרך כלל כותבים ככה, return האחרון, נהוג שלא הולך טוב עליו יותר. חוץ מפונקציות יש להם, יש בלוקים, בלוקים יש להם סקופ משלהם, אז פה answer מגדירים את y, מגדירים את x, וכמו שאמרנו, אין נקודה פסיק, זה מחזיר את y פלוס x, ומציב אותו באנסר, זה יהיה 42, מחוץ לבלוק y ו-x כבר לא, אין להם שום גישה, הם יצאו מחוץ לסקופ, שוחררו. הדברים האלה לדוגמה מקצים על הסטאק כמובן, לא על וואלט. זה אחד הדברים שאני הכי אוהב ברסט, pattern matching, אלה שבחוגים של הפייתון, בטח מכירים את הפאפ שעשה קצת רעש, שבעצם לוקח השראה הרבה מאוד מכאן. זה קצת כמו סוויץ' ב-C, C++, Java, אבל הרבה יותר חזק. בואו נראה דוגמה. אז age הוא 23, יש לנו match של age, אם x קטן מ-13 זה child, אם מ-13 עד 17 כולל, זה היה שווה ויתין, 18-50 זה שאדלט, ואם זה מ-59 הגדול הוא יהיה סיניור. שימו לב שהקומפיילר לא נותן לקמפל את זה. מישהו יודע מהשגיע למה? כי אנחנו תפסים שלילים. בדיוק. כשעושים match צריך לטפל בכל המצבים שיש. זה, אחרת זה לא יתקמפל, זה עוד דרך להבטיח בטיחות של קוד. ואז בעצם אם אנחנו באמת יודעים של... דרך אגב, כי עשינו פה type inference ו-age היה... age בעצם הוא eye size, שזה... typed 64 ביט במערכות 64 וסיינט, סליחה, סיינט 64 ביט וסיינט יש לו גם מערכים שליליים, אז underscore תופס לנו את כל שאר המקרים, ו-
גם אין לנו מצב שאנחנו לא מטפלים בו בעצם. זה גם שוב ברמת קומפייל. למה X הוא unsigned? למה X הוא unsigned? signed, לא unsigned. אם X הוא signed, אז לא, למה היית צריך את הדיפולט? זה מכסה את הכל. לא, כי signed לא מכ... זה לא מכסה פה שליליים. אני אומר, למה X הוא unsigned, לא age? למה X X עצמו, לא, פה מה שחשוב זה לא ה-X, מה שחשוב זה ה-H. למה X בשורה הראשונה לא יתפוס את מינוס 5? אני לא יודע להגיד למה הוא נתון אותו על סיינד. סיינד, סליחה. באמת שלא. אבל זה הטייפ אינפרנס, אני יכול לגרום לו שגיאה ולראות מה הטייפ שהוא החליט, אבל להגיד לך מראש למה הוא החליט שהוא ככה או לא. אינמים אנחנו מכירים משפות אחרות, זה האינמים הבסיסיים. מאט של סטייט, כמו כאן, אנחנו גם צריכים לחסות את כל המצבים של האינם. אבל חוץ מהאינמים הפשוטים האלה, יש אינמים שהם הרבה יותר מורכבים. במקרה הזה יש לנו, שאם האוטקאם הוא סטרינג, אז האינם הוא X, אם האוטקאם הוא A32, אינם יהיה נאמבר בעצם. ועושים ממש מאצ'ינג על הדבר הזה. אז במקרה הזה, בגלל ש-A הוא X של... הוא X, אז המחרוזת תהיה X string of... להדפיס שהאוטקאם זה... אקסטרינג של FE. זה דבר שמאוד נפוץ בשפות פונקציונליות, עד כמה שאני זוכר. נחמד שהגיעים את זה לפה. על האינמים האלה מתבססים כל ה... יש טייפים מאוד בסיסיים בראסט שמתבססים על האינמים כאלה, כי בראסט אין דבר כזה של נל פוינטר, או נאן, כמו שאנחנו רגילים להחזיר בפייתון. בדיוק בגלל חלק מהבטיחות של השפה, דיקסטר תמיד אומר שזה אחד... סליחה, לא דיקסטר, סטרוס, אומר תמיד שאחד הטעויות שלו זה הנאן פוינטר. אז בעצם מה שאנחנו מחזירים מפונקציות הרבה פעמים זה משהו שיכול להיות ריק. אנחנו מחזירים אופציה, אינם שהוא אופציה, או שאין בו כלום, או שיש בו משהו. אז אנחנו מחזירים תוצאה, אם זה משהו שעלול להיכשל, אם זה הצליח, או שזה נכשל עם שגיאה מסוימת. זה תחביר של ג'נריקס, אם צריך קצת הסבר עליו. ועל זה מתבסס הרבה מהקוד שכתוב בראסט בעצם. לא מחזירים, כמו בגו הרבה פעמים מחזירים טאפל של שניים, סקסס וערך שגיאה, ודברים כאלה פה, אין צורך בזה פשוט. הטיפול בשגיאות הוא נורא אידיומטי, נורא פשוט. טוב, המזמה שלנו מוגבל, אני לא אראה קצת על הדבר הזה. בראסט, כמו בגו, אין קונספט של אובג'קט אוריינטד, לא קיים פה בעצם. זה מסיק קצת השימוש של גו באינטרפייסס. אנחנו מכריזים על סטרקט, יש עליו שלושה שדות. דירייב דיבאג ייתן לנו את הפלט הזה בעצם של הדיבאג. דאטה קלאס. מה? דאטה קלאס. בערך, כן, רק שזה קצת יותר חזק מהקונספט של דאטה קלאס. תכף אני אגיע לזה קצת, אבל בוא נראה.
זה שיש לנו יש לנו סטרקט, אנחנו יכולים להגדיר עליו בעצם מתודות, אוקיי? ואז אנחנו עושים, אם הגדרנו סטרקט בשם פוינט פרידי, אנחנו עושים לו אימפלימנט, בדוגמה הזאת אנחנו עושים לו פוינט מוב ביי, והוא בעצם מחזיר פוינט חדש. אז זה בעצם נותן מתודות על סטרקט, אין פה קונספט של ירושה או דברים. או אמבדינג כמו שיש בגו, זה יותר שטוח. ופשוט ככה משתמשים בזה. שימו לב ש-P הוא לא מיוטיבול, אנחנו בעצם מחזירים פוינט חדש לתוך פי 2. את הפלט הזה אנחנו מקבלים בגלל שעשינו את ה-Derive Debug הזה, זה עוד סוג של מקרו, והוא תומך בפלט של Debug, בגלל שפלוט 64 גם מיישם את ה-Debug, זה קצת כמו underscore represent בפייתון, אז הוא יודע כבר לעשות represent לכל אחד מהם. על הקונספט הזה בעצם יש פרסט מושג שנקרא traits, שזה בעצם אינטרפייס, כמו אינטרפייס בשפות אחרות. traits מקבלים רפרנס של self. יש תיעוד שלם של זה שרסט באקזמפל, אני לא רוצה לעבור עליו כל כך, ומשתמשים בזה לאורך כל השפה, כי אם יש לך סטרקט שמיישם traits של איטרטור, אפשר בעצם לעשות עליו איטרציה, כמו שיש underscore בפייתון. אם יש לכם סטרקט שמיישם טרייט של אד, בואו בעצם נראה אחד כזה. אם הסטרקט שלכם מיישם טרייט של אד, אז אפשר להשתמש בפלוס. בדומה למאג'יק מתוד שיש בפייתון. רס נורא מסתמך על טרייט בהרבה מהדברים שלו, ומה שיפה בזה שאפשר להוסיף טרייט לדברים קיימים, על ידי זה שעושים אימפורט ומצירים עליהם. אני אתן דוגמה, יש קרייט, קרייט זה חבילה של רס בשם ריון, שעוזר נורא בפרלליזם, זה לדוגמה sum of squares. נשמנו פה sum of squares, אתם רואים איך הכתיבה מאוד אידיום, מאוד high level בעצם, זה קלוז'ור, קצת כמו למבה בראסט, בפייתון סליחה, אבל כשזה מתקמפל זה הופך כאילו ללופ שכתבתם ביד. ויותר מזה, בגלל שאנחנו עושים איטר ולא עושים פור, ופה אנחנו, דרך אגב, אנחנו מקבלים רפרנס לסלייס של i32, זה כמו וקטור, סלייס זה view לתוך וקטור, סטרינג או דברים כאלה, אז אנחנו עושים עליו אינטר, ממפים כל משתנה לריבוע שלו, ועושים עליו סם. איפה ש... סליחה, רציתי להגיד שזה יותר, זה יותר מהיר בצורה הזאת מאשר כותבים 4x עם len של הדברים האלה, כי בעצם רסט אפילו לא צריך לעשות bound checking, הוא יודע שלא תצא בכלל בלולה הזאת מהבאונד של של הסלייס, הוא לא צריך לבדוק שאתה חורג או דברים כאלה, ממש אופטימייז ברמה שכותבים אסמבלי ביד לא מגיע למשהו יותר טוב. ואם לא, אם אנחנו לוקחים את הדוגמה הזאת ומשתמשים בקרייט של הריון, ה-use זה כמו אימפורט בעצם, אז הוא מלביש על האיטרטור, על סלייסים לדוגמה, חוץ מהאיטר, מתודה שנקראת פאר איטר. וזהו, עכשיו הוא מריץ את זה על כל ה-CPU'ים שיש במערכת. רק על ידי השינוי הזה, ואנחנו יודעים בגלל הבורו צ'קינג ש... אין שום דבר שיתפוצץ פה בכל הפרדים שהוא פותח פה, וזהו. זה קרייט פשוט נהדר לעבוד איתו. מה קורה אם שני קרייטים מוסיפים את אותו מתוד לאותו טיפוס? אותו מתוד לאותו טיפוס, זה יתפוצץ לך מן הסתם.
כן, זהו. זה אישית משהו שאני בדיזיין מאוד לא אוהב, שמוסיפים דברים לטיפוסים הבסיסיים של השפה. זה משהו שפייתון... אבל זה לא דפולטית נכנס לניימספייס שלך. אם לא עושים את השורה הזאת, אם לא עושים אימפורט לטרייט, הוא לא יהיה קיים על הסלייס. חייב לעשות אימפורט בכל מקום שמשתמשים בו. זה לא נכנס לדיפולט לניימספייס של הטאג. אוקיי, אתה חייב אקספליסיט לעשות אימפורט לדבר הזה. זה לא עושה מנקי פאצ'ינג, לא עושה כלום, ממש. האמת שזה משהו שאני לא אוהב, שיש לך, אתה עושה יוז לשם, והשם הזה לא מופיע בשום מקום יותר בקוד חוץ מאשר בשורת יוז, אבל אם אתה תפיל את השורת יוז הזאת, אז הקוד שלך יישבר. מה שטוב זה שזה נשמר בקומפייל ולא בזמן יצירה. אני לא הייתי יכול, אם הייתי מסיר את זה, הדבר הזה לא מתקמפל פשוט. הפעם הראשונה שנתקלתי ברעיון פשוט קיבלתי בום למוח, זה כל כך נהדר שאפשר לעשות את זה. במקום כוכבית גם אפשר לשים את הפאר איטר, ואז אפשר לדעת בוודאות שזה... זה לא פאר איטר, זה לא פאר איטר, צריך לטרייט שהפאר איטר, לטרייט שמיישם את הפאר איטר. אוקיי? הפאר איטר זה פונקציה בתוך הטרייט. עשיתי פה איזו דוגמה קטנה בראסט, שמחשבת אנף פריים עם סיבר אוף ארטוסטנס. מכירים איך זה עובד בערך? זה דרך מהירה מאוד יחסית למצוא מספרים ראשוניים, והדוגמה הזאת כאן, בעצם אני אעבור ברשותכם לרחקות כדי שיהיה, להגדיל עוד הפונט. שומע? לא, זה סבבה. אוקיי. שימו לב דרך אגב לתמיכה ב-ID'ים. אני בתוך וים, ובגלל שזה טייפ וכל הדברים, מה שכתוב פה בכחול, בצד זה ממש הטיפוסים ש... זה לא חלק מהקוד, זה ממש הטיפוסים, אני יודע מה הולך להיות כל דבר. אוקיי, אז הפונקציה הזאת בעצם אתה יכול להגיד לה, תמצא לי את המספר הראשוני ה-15 שמתחילים לספור, כאן היא zero based, אז בעצם ל-15 מעבירים ה-based, אז זה פחות פקטור. הדבר הזה עובד בצורה כזאת שהם מגדירים וקטור, מתחילים שהכל בתוכו true. מגדירים ליסט שהכל בתוכו true, ומתחילים, שתיים הוא true, כתוב לו בפריים, כל האיברים שהם באינדקסים של מכפלה של שתיים בעצם שמים בהם פולס, כי הם לא יכולים. עוברים לשלוש, כל האיברים באינדקסים של מכפלות של שלוש, שמים להם פולס, כי הם לא יכולים להיות פריים וכן הלאה, אז בצורה הזאת מוצאים מהר מאוד את המספר הראשוני שרוצים, בלי להתחיל לחשב. זה מתחלק בזה, לא מתחלק בזה, וכל הדברים. אז פה בעצם אני, אז יש פה איזו פונקציה נחמדה שמצאתי שמחשבת לי את ה-upper limit. אוקיי. מצאתי אותה באינטרנט, N של log N, של לא משנה, זה פחות implementation detail, אז הלימיט בעצם זה אומר מה יהיה הגודל של הוקטור שלי. בשורה הזאת אני מגדיר את הוקטור, אני מגדיר וקטור שכל האיברים בו initialized ל-true, ב-Rust אי אפשר להגדיר משתנים שהם initialized ולהשתמש בהם, אז אני מגדיר וקטור שכל האיברים בו הם true ובגודל של limit.
ואני מתחיל לרוץ על הרשימה, זה בעצם range, משתיים עד limit, אם הוא טרור, אז אני מגדיל את ה-total found, ואז רץ על הרשימה, step by number, אז בעצם שתיים זה כל שתי קפיצות, אנחנו שמים false, אז האינדקסים של שתיים, ארבע, שש, שמונה, סליחה, של ארבע, שש, שמונה, וכן הלאה, במערכת מקבלים false, וכן הלאה. זה יישום די פשוט, כאילו, מבחינת אלף. שאלות על הקוד שכתוב פה? זה נחמד דרך אגב להסים גם בפייתון. אני אראה פה, זה בעצם הדוק סטרינג של ראסט, עם שלושה קומנט מציין שזה דוק סטרינג, הוא תומך במרקדאון, כמו שרואים פה, והדבר הזה הוא בעצם גם דוק טסט, אם אתה מכיר בפייתון, אז זה דוק טסט, הוא גם יכול להריץ את הטסטים פה. הקטע של הדוק טסט מובנה בשפה? כן, אני הולך להראות את זה, כי דיברתי על כמה שאני אוהב את קארגו, נכון? חוץ מהדוק טסט יש לנו ממש גם טסטים רגילים. אוקיי, אז הפריים הראשון צריך להיות 2. השני צריך להיות 3, וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו נראה פה רגע. אנחנו צריכים לסיים עוד מעט כדי שנספיק לדבר. כן, קרוב לסוף, עוד שנה. אז קארגו טסט, הוא הריץ לנו את הדוק טסט, זה מובנה בקארגו, הוא הריץ לנו את הטסט רק אחד, כי הוא אגנורד, זה של 10,000, ייקח טיפה יותר זמן. כמובן שזה כלום זמן, כי הוא עושה את זה במהירות... גם האלגוריתם עצמו מאוד מעניין. ואם כבר, אז קארגו דוק, בעצם מתעד את כל הקוד שלנו, הנה מה שכתבתי שם בפונקציה, כולל המרקדאון, זה מובנה ממש בתוך קארגו, קישורים לסורס אם רוצים. אנחנו בכל זאת פייוויב, אז בואו נדבר קצת על ראסט ופייתון. יש קרייט בשם פייו 3, שבעצם מאפשר לנו לקרוא מתוך פייתון לראסט, והפוך מתוך ראסט לפייתון. הוא תומך בפייתון 3.6 ומעלה, וגם בפייפיי בהתאם, אבל טיפה שוני לגבי פייפיי, יש דברים קטנים שלא נתמכים. כל מי שעבד עם ה-CAPI של פייתון יודע כמה זה סיוט, אז זו דוגמה, כאן אנחנו מגדירים פונקציית פייתון, זה גם סוג של, זה נקרא פרוסיג'ר מקרו, זה פונקציה של ראסט לכל דבר שמחזירה את, שמחזירה טיפוס מסוג פי ריזולט. פה אנחנו מגדירים מודול של פייתון, מוסיפים לו את הפונקציה הזאת, סאם סטרינג, וזהו בעצם. זה כל הכאב ראש שצריך עם פייו 3 כדי לייצא מודול ופונקציה לפייתון, גם התיעוד יכול להיות מיוצר, כל מה שאנחנו רוצים פה. זה נורא פשוט לכתוב את זה ב-CAPI, זה הרבה יותר בלגן. אחרי שכתבנו את זה, יש לנו את Setup Tools Rust, שבעצם מאפשר לנו לבנות את זה בתור חבילות
של פייתון, עם ווילס, כל מה שאנחנו רוצים. זה כולל בוילר פרט שצריך לעשות, ואיתו אפשר להימנע על ידי בעצם שמשתמשים בעוד פרויקט שנקרא מצ'ורין, שבעצם הופך את כל זה לדי שקוף ודי פשוט, אולי נראה אותו. הוא ממש מציר לכם על הפרויקט, עם את פי, בר פי, הוא יקמפל את זה לשארד אובג'קט, כמו שאנחנו רואים פה. אז אם אתם צריכים לעשות אופטימיזציה לקוד, רסט בקטע הזה נהדר, כי הוא זירו קוסט, אין לו שום GC שהוא מביא בנוסף ל-GC של פייתון, אין לו שום דבר, זה פשוט קוד בינארי נטו, מאוד מהיר הוא יכול לייצר גם ביינדינג של CFFI, פשוט כיף. יש הרבה תחומים שרסט נורא הופך חזק בהם. Web Assembly, אני לא אכנס לזה כבר. תשתיות Async, ל-Web, ל-Embedded. יש פה כמה קישורים לכל מיני ספרים שעוזרים להתחיל. Resources לפיתוח ב-Web וכן הלאה. זהו, אני מקווה שעמדתי בזמן, בערך, כן. תודה רבה. אז מאיר, מה אתה כותב בראסט? כרגע בשבילי אני כותב, יש כלי שנקרא T-Maximator, מי שמכיר, זה אוטומציה לסשנים של T-Max, כולל להפעיל סרוויס וכל הדברים, הוא כתוב ברובי ובדומה לפייתון, נשבר לי, נמאס לי שהוא נשבר כל פעם שרובי מתעדכן לי, אז אני הולך לכתוב, אני כותב לו מחליף בראסט, שזה בינארי בודד, זה אחד הדברים שבאמת כיפים, הוא מקמפל בינארי ומשתמש בו, דרך אגב הרבה מהכלים שאני משתמש בהם בשוטף, הם כבר LISs ופקודות של ראסט, לכלים שכתובים בראסט, כמו LS ודברים כאלה, אולי נעשה איזו הרצאה בנפרד על כל מיני כלים מעניינים כאלה, ובנוסף אני עובד בשבילי עם ACTX, שזה תשתית ווב אסינכרונית מאוד מהירה לראסט, ואני משתמש ב-SQLX, שזה בעצם גם SQL אסינכרונית, תומך בפוסטגרס וסיקוול וסיקוולייט, זה בינתיים. אני לצערי איחרתי, אז אני לא יודע אם דיברת בהתחלה כבר על הקטע שראסט עכשיו נכנס לתוך פיפ. לתוך? פיפ. פיפ? אני לא שומע, סליחה. כן, לתוך פיפ. לתוך... אני לא ידעתי את זה. אבל זה לא מפתיע, NPM משתמשים בראסט המון. יש גם RFC כבר להכניס את... כרגע זה ברמה של מודולים, ויש עוד כמה בעיות שצריך לפתור, אבל להכניס תמיכה בראסט לקרנל של לינוקס, אפשר לכתוב מודולים בראסט, ואם ניינוס מאפשר את זה, אז זה אומר משהו, שדעתי. במיוחד שיודעים מה הוא חושב על סיפנס פלאס, אבל לא ידעתי שזה נכנס לפי. השאלה איזה השפעה תהיה לו, כי... עדיין ראסט לא, אני משער שלא רץ על פלטפורמות אזוטריות, כל הפלטפורמות הראשיות של ARM ו-X86 וזה אין שום בעיה, הוא בעצם תלוי ב-LLVM, איפה ש-LLVM ירוץ, אז הוא ירוץ גם. מה משתמשים בו בפיפ? אני חושב שיש שם קטע של ה-Dependency Resolution שהיה... איתי מדי בפייתון. אוקיי. האמת שזה גם דבר שראסט פותר, כי לקרגו יש קובץ לוק של החבילות וכל הדברים האלה, ואין בעיה להשתמש, אם יש חבילה שמשתמשת בגרסה מסוימת של חבילה, וחבילה שתלויה בגרסה אחרת, אין בעיה לקמפל את זה, כי אין אחד מתקמפל בתור מודול עצמאי, שזה דבר שאנחנו יכולים לחלום עליו קצת. צריך להמשיך. תודה רבה, מאיר. תודה רבה.